סדר העדיפויות שלך, אז למה ככה, למה ככה, למה ככה? זה לא, הוא לא יכול לשים אותך בראש סדר העדיפויות, אין אפשרות כזאת באופציות של המנגנון. עכשיו, מה אתה אומר? איזה קונפליקט אתה לא מצליח לפתור? אתה אומר, אני לא יודע איך לפתור את הקונפליקט. איזה קונפליקט אתה לא יודע איך לפתור? אבל מה, שהיה לי קונפליקט, אתה כבר שמת אותו על השולחן. אני אומר, אם אתה אומר שזה שקר, זה גם... לא, עכשיו שאתה אומר ככה, אולי כן אין קונפליקט. לא, אבל באמת זה הדבר... אם בן אדם יגיד, אני רוצה למצוא צורה מושלמת, הוא יסבול. הביטוי של קישום צורה לא מושלמת. אם אני מגיד, אני רוצה שהבן זוג שלי יכבד אותי באופן מוחלט, אני רוצה את הכי חשוב לו. ואני רוצה שזה גם באמת יהיה ככה. אם אתה אומר, אני רוצה לקבל תחושה שזה ככה, דהיינו, אתה אומר, אני מוכן להבין שזה לא יהיה ככה אף פעם, אני מוכן להתפשר על זה, אבל אני רוצה שתהיה לי תחושה, שתהיה לי אשליה, שתהיה לי... סבבה, אתה יכול לקבל. כמו שאתה יכול לקבל תחושה שיש פה קיר. אתה רואה שיש פה קיר, תחושה מאוד חזקה, נכון? אתה יכול לקבל תחושה שאוהבים אותך הכי בעולם. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה לקבל תחושה שזה ככה, אני רוצה שזה באמת יהיה ככה. וכל דבר שקורה, אתה מתחיל לפרק בשכל שלך, האם באמת הוא אוהב אותי הכי בעולם? לא, הוא לא אוהב אותך הכי בעולם, מה לעשות? אפילו את עצמו הוא לא אוהב הכי בעולם, הוא רוצה שאוהב אותך הכי בעולם. מה את רוצה כאילו מהבן אדם? לא יכול לאהוב אותך הכי בעולם. באופן אובייקטיבי הוא לא אוהב שום דבר בכלל, למה אתה? עכשיו, זה דבר אחד, אתה רוצה להוסיף על זה משהו? אני רוצה לשאול, שאתה אומר את התחושה שכך, זאת אומרת, אבל אם אני לא בונה כזה בכלל סתם, אז אני אסתם. עוד פעם? אני אומר, איך אני יכול לקבל את התחושה שהיא אוהבת אותי הכי טוב? שתשקר את עצמך, שכל פעם שהיא עושה משהו טוב, תגיד לי, עושה את זה רק לי. מה זה, איך אני יכול לזה? הם משקרים, אתה לא יודע לשקר. מה, לא לימדו אותך לשקר? אתה משחק אותה כאילו אתה איש אמת כזה שלא יודע איך, אבל איך אני יכול לשקר? מה זאת אומרת? פשוט תשקר, תקצין, תנפח, תראה את אחד מהצדדים של המטבע ותקבל תחושה, כאילו אוהבת רק אותך. אני אגיד, לא, אני רוצה שזה באמת יהיה ככה, באמת זה לא ככה. עכשיו, השאלה היא, כמה אתה מתעקש על האמת וכמה היא מתעקשת על האמת. אם אתה אומר, אין בעיה, תתני לי את התחושה שאת הכי אוהבת אותי בעולם, אוקיי, סבבה. אז אפשר לשרוד. אבל אם היא אומרת, לא, אני רוצה שזה באמת יהיה ככה. באמת יהיה ככה, אין, באמת, אם, באמת, אין אפשרות. לא קיים אופציה כזאת בעולם. כן, אבל אפשר... אבל זה גם ילדותי, נגיד, זה ממש לא בוגר. זה מאוד בוגר, לא נכון, זה מאוד בוגר להגיד, אני רוצה שזה יהיה באמת ככה. זה לא בוגר לבקש את זה מבן אדם אחר. זה בוגר להגיד, אני רוצה להרגיש שאני הכי חשוב בעולם. זה בוגר, זה הכי בוגר בעולם. זה בוגר להגיד, אני רוצה להיות אלוהים, רוצה את הכי חשוב בעולם. זה בוגר. אבל זה לא בוגר להגיד, אני רוצה שאתה תגרום לי להרגיש את זה. מה אתה רוצה ממני? אני מסתכל כל בן אדם, מה אני גרגיר בקוסמוס. אתה בא לגרגיר אבק, אומר לו, תשתחווה לי. הוא גרגיר אבק, מה אתה רוצה ממנו בכלל? כשאת באה לבן זוג שלך ואומרת לו, ואת רוצה שהוא יעריך אותך, אם תחשבי לזה באופן אובייקטיבי, את גרגיר אבק, שמדבר עם גרגיר אבק אחר, ואומר לו, תתייחס אליו בכבוד. אתם בגלל שני גרגיר אבק שעפים בחלל חיצון. מה, כאילו, מה את מצפה לנו בכלל? מי הוא בכלל? זה כן הגיוני שתגיד, אני גרגיר אבק רוצה להיות אלוהים, אבל זה משהו שלך מול עצמך, זה לא קשור לבני אדם. לא קשור לצורות, לא קשור ל... מה אתה אומר? אתה חושב מה להגיד? לא, כן, כן, לא, יש לי... כי השאלה, קודם כל, לעצמי את האמת. אני לא יודע איך להסביר זה לעצמי, אבל כל שכן להסביר זה למישהו אחר. מישהו אחר. שמה? כאילו, את ההבנה הזאת. שמה? כי אם אני חושב שיש פה כאילו דבר שמתהפך, כי אם אני אומר שבאמת אני משקר את עצמי, אז אני לא, אני חושב שאני לא ארגיש אהבה גם. נכון, לא, נכון, זה לא אמת. אתה לא תרגיש אהבה אמיתית, אתה תרגיש אהבה שקרית. טוב. אבל בתפיסה... אתה רואה את הקיר? רגע, שנייה, אתה רואה פה קיר? כן. אם תאהב מישהו כמו שיש פה קיר, זה מספק אותך? הקיר לא ממשי עבורך? ממשי. יפה. אהבה בעוצמה כמו של קיר, שיש פה קיר, אבל זה לא מספיק חזק. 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 אתה חי חיים שלמים, קיר, נכון? אבל זה אמיתי שיש פה קיר. אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך עד הסוף, אתה לא יודע שיש פה קיר, כי זה רק החושים אומרים לך, ואתה מאמין לחושים, והחושים זה על אשליה. אתה לא יודע שיש פה קיר. אבל אם אתה תחשוב על זה כל הזמן, אתה גם לא יודע שיש פה קיר. שנייה, אני רוצה להסביר את עצמי. אוקיי.
אני אומר, בתפיסת מציאות שלי כרגע, כאילו, שאם אני... שמתם לב, שמתם לב. בתפיסת מציאות שלי כרגע. יפה. בסוף זה קורה. זה בניית של חיים ומוות, סוף. יפה, יפה. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד, מה שאני, כאילו, מה שאני, אם אני תופס את זה כאמיתי, ואז אני מרגיש ככה. אני תופס את זה כאמיתי. ואתה מרגיש ככה באופן יחסי. לא מוחלט, אין מוחלט בעולם. מוחלט, יש מחוץ לעולם. אתה יכול להשיג אותו, אבל זה לא בעולם. מה אתה לא מבין? לא, אני אומר, כאילו, אני צריך להגיד, באופן, כאילו, לבנות אצלי שתי הסתכלויות. שתי הסתכלויות בו זמנית. שאם אני תופס באופן אמיתי, אז אני לא אמור להרגיש אהבה נגיד. באופן אמיתי, מה שנקרא אמת, אתה לא יכול להרגיש. אם אתה תצמד לאמת, אתה לא תרגיש לא אהבה ולא שנאה. אם אתה תהיה אמיתי עד הסוף, מה יש לאהוב ולשנוא בכלל? כל דבר הוא גם טוב וגם, מה שייך לאהוב ולשנוא? כן, אני אשאל את זה בצורה אחרת את השאלה. אני, אם אני לוקח את זה בחשבון, אז גם המבנים הרגילים שלי, הם מתמוססים לי. יכולים להתמוסס לי. לגמרי או באופן יחסי? אבל באופן יחסי, שיש לי מדד מסוים, אבל ברגע שאין לי מדד מסוים, אז מה זה באופן יחסי? מה אתה אומר? מה אתה אומר? אבל שבאופן יחסי, שיש לי איזה מדד אמיתי. לא הבנתי אותך, דבר על הנושא של זוגיות, תסביר. תן דוגמה, לא הבנתי מה אתה מתכוון. מה ממה שאמרתי לא ברור, או מה לא ברור לך, או מה אתה מפספס בהבנה? אני מסביר לך עוד פעם, אם אתה נצמד, עוד פעם, אנחנו, כל מה שאנחנו מדברים זה מצד השכל. בעין שכל יכול להיות הכל, בשכל הרגיל. אם אתה נצמד לאמת, אתה לא יודע שום דבר. אתה לא יודע, כל שכן שאתה לא יכול לאהוב, לא יכול לסנוע, לא יכול להרגיש, לא יכול כלום. זה אם אתה נצמד לאמת. אם מישהו יגיד, אני רוצה לדעת מה הוא באמת מרגיש כלפיי, הוא לא אוהב אותך ולא שונא אותך, הוא לא יודע אפילו שאתה פה. זה באמת, באמת, באמת. עכשיו, כל החיים זה משחק של שקרים יחסיים. באופן יחסי זה אמת, באופן יחסי זה שקר. אם אתה אומר, לא, אני רוצה להיות בטוח במאה אחוז שהוא באמת אוהב אותי, הלך עליך. אם אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח במאה אחוז שהעבודה שלי מתאימה לי, הלך עליך. אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח במאה אחוז שבכוס הזאת אין רעל, אתה לא יכול לשתות אותה. אם תבדוק, אולי עכשיו, אולי שעשית כך אני הרעל, אולי ששתית, הרעל נוצר. איך אתה יכול לדעת שאין רעל? אין, אתה לא יכול לשתות. אולי הרעל נוצר בגוף אחרי שאתה שותה את המים, אולי זה רעל מיוחד שלא רואים אותו לפני, ורק אחרי שאתה שותה אותו הוא נוצר. אתה לא יכול לדעת. אולי זה רעל שנוצר מעצם זה ששתית אותו כי זה נגע בחומרים אחרים, אולי. יכול להיות בטוח, אולי רק ה-DNA שלך, כשהמים נוגעים בו, זה נהיה רעל. אתה יכול להוכיח שלא, אתה לא יכול לדעת. אומר, לא, אני רוצה בטוח במאה אחוז שזה לא פוגע לי בבריאות. אין אפשרות. אז אני אסביר את עצמי שעוד פעם אפשר, כמו שעצמי שלו קודם, כי אני אומר ככה, כי אם אני אומר שאני מודד את הדברים באופן יחסי, אז אם באופן יחסי, אז יכול להיות שהיא עשתה לי דבר מסוים, לא יודע, דבר פעוט שהוא עושה לי, אז אני יכול להתייחס לזה כאהבה, כאילו. נכון. כי זה יחסי. נכון. אז גם פה, אז אני... בבית מסוים, לא משנה כמה רעייך. אז אין איזה קנה מידה בכלל. נכון. יש קנה מידה, הרצון שלך. זה הקנה מידה. אם אתה רוצה, אתה אומר זה טוב. אם אתה לא רוצה, אתה אומר זה רע. אתה אומר, אז איך אני יודע? אם מרביצים לי, אם מרביצו לי מעבר, מרביצו לי מסינה. יכול להיות שמבזים אותך, ואתה יכול להגיד, רגע, זה בכלל מעיד על אהבה מאוד גדולה. יכול להיות אומר, לא, מבזים אותי, זה מעיד על ביזוי מאוד גדול. מה האמת? האמת היא שאין אמת. אתה תבחר, מה בא לך? יש לך בחירה. מה בא לי? זה כבר לא מבנה. מה המבנה פה? אין מבנה. חופשי. מה שאתה רוצה. המבנה זה מה שאתה רוצה. לא, אבל אנחנו רוצים לבנות זוגיות. מי זה אנחנו? בנושא פה. בנושא המדובר. אם אתה רוצה לבנות זוגיות, אם אתה רוצה לבנות זוגיות, אז אני אחדד לך את זה עוד פעם. אם אתה רוצה לבנות זוגיות, לא משנה מה עושים לך רע, תפרש את זה לטוב. לא משנה מה תפרש את זה לטוב. עכשיו, אבל אם תגיד, לא, אבל למה שאני אפרש את זה לטוב? זה גם רע. נכון, זה גם רע. תשקר, תגיד, תסתכל רק על החצי טוב.
עוד פעם, אם אתה רוצה לבנות זוגיות, אתה חייב לשקר. מה זה לבנות זוגיות? להגיד, היא אוהבת אותי יותר מאחרים. הוא אוהב אותי יותר מאחרים, אתה חייב לשקר. כי אם אתה מסתכל באופן אובייקטיבי, כל פעולה שעושים לך, אפילו שמביאים לך לאכול, בבית מסוים זה גורם לך נזק. כל פעולה זה מבטא גם שנאה. וכל פעולה רעה מבטאת גם אהבה. עכשיו, אם אתה רוצה ליצור זוגיות, דהיינו, אתה אומר, אני רוצה לחשוב שהיא יותר טובה מאחרות, אתה כבר נכנס למניפולציה. כי באופן אובייקטיבי, לא יותר טובה מאחרות, באופן אובייקטיבי שום דבר לא יותר טוב משהו אחר. אתה אומר, לא, אני רוצה לחשוב שהיא יותר טובה מאחרות. אוקיי, אז כל דבר שהיא עושה, תפרש אותו לטובה. אבל אם אתה תגיד לעצמך, לא, אבל זה לא באמת טוב, הלך עליך. אין אפשרות שמשהו יהיה באמת טוב, או באמת רע. אבל אם זה ככה, אז אני אתגלש ממנה, ואני עדיין אחוש שהדמה שאני חי איתה עדיין. שעדיין אשתי, לא התגלשתי ממנה. אז מה הבא בזה? מה אתה בא לומר בזה עכשיו? לא הבנתי. עד האישה הבאה. לא, אני בא להגיד, בזה ש... עוד שזה לא מדויק, כי זה משהו שהחושים שלך אומרים לך זה לא קיים. פה זה לפרש פירוש על משהו שקרה, ופה זה להגיד משהו לחושים, שהחושים אומרים לך, זה לא קורה. כן, אבל אם מקובל עלינו העיקרון שזו תפיסה יחסית לחלוטין, במערכת הזוגיות, אז אם זה ככה, אז אתה יכול גם כן להתייחס. כאילו, גם אחרי מעלה של גירושין, אפשר לתפוס את זה כניהול זוגיות. נכון, יש הרבה אנשים שמתגרשים, הם אחר כך חושבים שבנם בזוגיות, נכון? אז? לא, אז אני אומר, מה זה גירושים? גירושים זה טקס, זה רק שינוי דברים טכניים. אז אני מנסה לחפש את המודל של הזוגיות בעולם היחסי, מה שנעשה. אני לא רוצה אותו. זוגיות יכולה להתקיים כששני בני הזוג לא מצפים לשלמות אחד מהשני. סליחה, לא מצפים לשלמות מושלמת אחד מהשני. זאת אומרת, אם לא תצפה לשלמות, גם לא תהיה זוגיות. אתה מצפה לשלמות, אבל אתה אומר, אני מוכן להתפשר. אם אתה אומר, לא, לא מוכן להתפשר, אני רוצה באמת שהוא הכי אוהב אותי. אין אפשרות. לא קיים אופציה כזאת בעולם. ואיך אני מסביר לבן אדם ש... נגיד שאני יכול להסביר בצורה פשוטה. מה להסביר? איזה שכל ספציפי? את השכל הזה, כי... כי ישר שאני... אני אסביר לך, מה למה קשה? אני אסביר לך למה קשה. אז הבן אדם אומר, אם זה לא אמיתי, אז בזמן שאני אוהב אותי. אני אסביר לך למה קשה, אז אל תאהב אותי, בסדר, אין בעיה. אני אסביר לך משהו אחר, תקשיב. אני אסביר לך למה קשה להסביר את זה למישהו. כי אם אתה בא לבן זוג, לבת זוג, אתה אומר לה, נגיד, תקשיבי, אני לא יכול לאהוב אותך באופן מושלם. עכשיו, אמרת לה את האמת, לפחות מצד השכל. אבל, ואם היא תבין את זה, יהיה לה יותר טוב איתך. אבל מה הבעיה? שאז יהיה לה יותר רע עם עצמה. כי היא אומרת, כן, אז מי אוהב אותי באמת? אז מה את רוצה ממני? מי אוהב אותך באמת? לכי תעשי עבודה עצמית, לכי לפסיכולוג. מה את רוצה ממני אבל? מה אני קשור לזה שאת רוצה לראות את עצמך באמת? הסיבה שקשה לבן אדם להבין שהבן זוג לא יכול לאהוב אותו באופן מוחלט, זה בגלל שזה מחזיר אליו את האחרות. תקשיב, אתה לא אוהב את עצמך. אז תלך תפתור את הבעיה עם עצמך. מה אתה רוצה בבן זוג שלך? איך הבן זוג שיכול לגרום לך לאהוב את עצמך באמת? זה לא אפשרי במציאות. בגלל שהבן אדם לא רוצה להיזכר בחיסרון של עצמו, אומר, לא, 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 אתה אשם בזה שאני לא אוהב את עצמי. ולכן אתה צריך לאהוב אותי באופן מוחלט. אז מה עושים? אז באופן כללי צריך להסביר את העון הזה בכמה שיותר צורות. להגיד, נכון, אני חושב שאת ראויה לכך להרגיש שאת בראש סדר העדיפויות. נכון, אני חושב שאת ראויה לכך להרגיש שאת מלכה. נכון, אני חושב שאת ראויה לכך להרגיש שזה וזה, אבל שתביני שזה משהו שצריך לבוא גם מתוכך, ולא רק דרך הבן זוג. להסכים עם הרצונות, להגיד נכון, אבל זה צריך לבוא גם מתוכך. תקשיבי, הרי מה מהות, דוגמה, נגיד מתאר דו שיח, הרי מה מהות המריבה בינינו, שאת אומרת שאני לא מתייחס אליך מספיק בכבוד. עכשיו, מה האמת? שאני לא מתייחס אליך מספיק בכבוד, לא מתכחש לכך, אבל בואי נבין את מהות הדבר. את מרגישה שאני מכבד אותך, אבל לא מספיק. אם הייתי מכבד אותך, בכלל לא הייתי פה. מכבד אותך, אבל לא מספיק. את רוצה שאני מכבד אותך יותר. כמה יותר? הרבה יותר. הרבה מאוד יותר. סבבה. אוקיי. עכשיו, אם תגיד לה, אני לא אכבד אותך יותר, הלך, כי אתה בעצם מבטל את הרצון. אז אתה אומר, אתה מזדהה עם הרצון, אתה לא שואל את הרצון, נכון. אני מבין שאת רוצה שאני אכבד אותך יותר. שאני, לא שיכבדו, שאני אכבד אותך יותר.
נכון, אני מבין שאת רוצה להרגיש שאני הכי רוצה אותך בעולם, נכון, אני מבין שאת רוצה להרגיש שאת הכי חשובה לי בעולם, אמת, הכל, עד כאן הכל אמת. עכשיו, למה את רוצה את זה? כי את רוצה להרגיש שאת הכי חשובה בעולם, ואני בן זוג שלך, ואת מצפה שאני מנהל לך את הרצון הזה. אבל, בואי תביני משהו פשוט. הייתי מאוד שמח, אפילו לא להגיד אין אפשרות ישר, להגיד הייתי מאוד שמח לגרום לך להרגיש שאת הכי חשובה בעולם. אבל אין אפשרות כזאת, טכנית. למה? המנגנון האנושי לא מאפשר כזה דבר. אני אגיד לך, מה? אי אפשר, אתה לא רוצה. תקשיבי, אם את רוצה להגיד שאני לא רוצה, סבבה, יש לך בחירה, זכותך להגיד שאני לא רוצה. אם את רוצה להבין מה באמת קורה, בואי תנסי להקשיב. ואז תגיד, לא נכון, אתה מנסה לרמות אותי, אתה מסיר אחריות. אוקיי, אני מבין שאת חושבת שאני מסיר אחריות. תדעי לך שיכול להיות שאת בכלל מסירה פה אחריות מעצמך ולא אוהב את עצמך, אז תקשיבי עד הסוף, אולי תופתעי. אולי תגלי את הפתרון. את הפתרון? מה הפתרון? אתה... כי אם אתה משאיר אותה רק עם בעיה, היא במצוקה, אומרת, מה, נשאר עם בעיה? אתה אשם. אתה אומר, מה פתאום? אני מסביר לך את הפתרון בכלל. תקשיבי מה הפתרון, הגענו לפתרון ואנחנו בשלב הסיום. אז אתה אומר, מה הפתרון? תביני משהו פשוט. זה שאת רוצה שהכי יכבדו אותך בעולם, אמת. זה שאת רוצה להרגיש הכי מלכה בעולם, אמת. זה שאת רוצה... הכל אמת, הכל נכון. ולא רק להגיד את זה מקוצר, להעריך את זה. לא להגיד הכל נכון, לא אחרי שלושה משפטים להגיד הכל נכון, לתת נאום של 5 דקות שמתאר את מה שהיא מרגישה. כדי להגיד, וואו, הוא באמת הבין אותי. הוא לא נגד מה שאני רוצה. באמת הבין מה אני רוצה. הוא אפילו אומר לי שמה שאני רוצה זה נכון, שזה מוצדק. אבל תביני שתחושות כאלה, לקבל אותם בבן אדם, גם בן זוג שלך זה בעייתי. את יכולה באופן יחסי להגיד, הוא אוהב אותי ולא אוהב אחרות. עכשיו באופן יחסי, בן זוג יכול לתת לך תחושה יחסית כזאת. אבל לא מוחלטת, כי את המוחלטת, אבל מה עושים המוחלטת? את המוחלטת משיגים במקום אחר. מקום של עבודה עצמית, מקום של למידה עצמית, מקום של התבוננות עצמית, מקום של התפתחות אישית, שהתפתחות אישית נותנת לך להרגיש את המילוי הפנימי, ואז אתה לא יכול את כל הרצון שלך להיות אלוהים, להלביש אותו על בן אדם. הוא, שהוא יגרום לי להרגיש שאני אלוהים, איך הוא יכול לגרום לך להרגיש את אלוהים? מה אתה רוצה ממנו בכלל? זה זווית אחד של הדבר. זאת אומרת, השיטה היא להביע הזדהות עם הרצון, והזדהות עם הרצון, המון הזדהות עם הרצון, ולהסביר, לא רק שאני מבין שאתה רוצה את זה, אפילו אני הייתי רוצה לתת לך את זה. למרות שמה, איזה שקר, כי אתה לא באמת רוצה לתת לו את זה, למה שתרצה לתת לו את זה? מצד שני, זה לא רק שקר. אתה גם רוצה לתת לו את זה, אבל אתה לא רק רוצה לתת לו את זה, אבל תעמיד פנים, שאתה אומר, אני הכי בעולם רוצה לגרום לך להרגיש שאת הכי חשובה לי. אין כזה במציאות, אתה לא יכול לגרום להרגיש שהיא הכי חשובה לך באופן מוחלט, ואתה גם לא יכול באמת לרצות את זה. למה שתרצה שהיא תהיה הכי חשובה בעולם? איזה סיבה? מה יש בה שהיא תהיה הכי חשובה בעולם? מה קרה? אלא מה? אז אתה אומר לה, לא, אני הכי רוצה בעולם ש... יש אנשים שגידו, מלמד לשקר, אבל הכל זה שקר. בסדר, זה משחק, אנחנו משחקים משחק, זה המשחק. עכשיו, אז אתה אומר, אבל, אני לא יכול. למה אתה לא יכול? כי בדקתי עם עצמי, בוא נדבר על זה, בוא נסמין, איך עובד הבן אדם. בן אדם לא יכול לשים מישהו אחר מעליו. לא יכול, כי בסופו של דבר, ואז אני אגיד לך, למה אתה לא יכול לשים שאני בראש סדר עדיפויות שלך? בוא נה, תגידי לי, את יכולה שאני אהיה בראש סדר עדיפויות שלך? תגיד לך, אז עכשיו סינדלת אותה, למה? אם היא תגיד לך כן, אז במה לא בא לך בתלונות, אם היא תגיד לך לא, אז תגיד לה, אז מה את רוצה, אז גם אני בן אדם כמוך. תגיד, היית. אני לא יכול לאהוב אותך. אוקיי. את יכולה לאהוב אותי בלי תנאים. תגיד, היית. את יכולה לאהוב אותי בלי תנאים. תגיד, היית. לא סתם, בגלל שלא. את מסוגלת לאהוב אותי בלי תנאים. מה היא תגיד? אם היא תגיד כן, אז אוקיי, שתאהבי אותי בלי תנאים פתאום. אבל זה היה עם תנאים או בלי תנאים? מה היא תגיד? אם היא תגיד בלי תנאים, אז איך יכול להיות שנפסיק? אם, אז נכון? זה עם תנאים או בלי תנאים? אז היא תגיד לך, לא אהבתי אותך הכי בעולם בלי תנאים. אז איך זה הפסיק אם זה בלי תנאים? לא, כי אז היית בסדר, אז היה עם תנאים, נכון? אז אף פעם לא באמת אהבת אותי בלי תנאים. אני צריך להסביר את זה, טוב, אני אתן את הקו הכללי. כשמסבירים את זה בפועל, מסבירים את זה יותר לאט, מביאים דוגמה, מגלים אמפתיה וכו' וכו'. עכשיו, את יכולה לאהוב בלי תנאים? כאילו, אם מישהו מנסה להגיד לך לא נכון, אתה יכול ואתה לא רוצה. לא, סליחה, אתה יכול לאהוב אותי בלי תנאים. אם כן, לא עבדתי בלי תנאים, פתרנו את הדיון בכלל, מה, אתה עבדתי בלי תנאים, אז אתה לא צריך לעשות כלום. אמר לי, לא, אבל למה שאני אעבוד לך בלי תנאים? יפה, אתה בן אדם, נכון? גם אני בן אדם כמוך, גם אני לא יכול לעבוד לך בלי תנאים, זה לא עובד ככה, אי אפשר לעבוד בלי תנאים. עכשיו, מפה,
אנחנו נכנסים להסתעפות הנוספת, שלפעמים, שזה דומה בדבר. מה אמרנו קודם? מה הורס את הזוגיות? שאחד מהבני הזוג אומר, אני רוצה שהוא יאהב אותי באופן מוחלט, ושזה באמת יהיה ככה. זה שאתה רוצה שאהבו אותך באופן מוחלט, סבבה. זה שאתה רוצה שיתנו לך את התחושה הזאת, סבבה. אבל אתה אומר, לא, אני רוצה שזה באמת יהיה ככה. איך באמת יהיה ככה? אין אפשרות שזה יהיה באמת. באמת גם לא, אין פה קיר. או יש פה קיר כמו שאין פה קיר, באמת. עכשיו, מזה יש עוד זווית, שזה מקביל לזה, שבן אדם אומר, לא, אני רוצה שהוא אהב אותי בלי תנאים. תאהב אותי בלי תנאים, ואני אתן לך כפל כפליים, נגיד, לדוגמה. עכשיו, אי אפשר לאהוב מישהו בלי תנאים. אין אפשרות בעולם כולו שמישהו יאהב משהו בלי תנאים. זה לא קשור, זה לא פרסונלי. אין אפשרות בעולם שאתה תאהב משהו, לא משנה מה, משהו בלי תנאים. אין אפשרות כזאת. אין אפשרות, במנגנון לא קיים אופציה. עכשיו, יותר גרוע מזה. את עצמך אתה יכול לאהוב? לא, לא. המילה לאהוב ותנאים שתף אחי. המילה לאהוב זה הולך עם תנאים. המילה לאהוב פירושו בתנאי. אם אין תנאים, אין אהבה ושנאה. אם אתה מגיע בחווה שלך למצב של בלי תנאים, אני מסביר את זה באופן כללי. עוד פעם, כשמסבירים את זה לבן אדם, צריך להסביר לו את זה בשפה שלו. אני מסביר קודם כל את השכל שמאחורי הדבר. אהבה היא במקום שיש תנאים. אם אין תנאים, אם אתה פה, אין לך תנאים, אין אהבה ושנאה. אין טוב ורע, אז נגמר, אז אין אהבה ושנאה. אהבה קיימת רק איפה שיש תנאים. אם אין תנאים, אין אהבה. אין דבר כזה. במקום שבלי תנאים, אין אהבה. אתה יכול להגיד עד מחר, זה אהבה, זה לא אהבה ולא שנאה. עכשיו. אז אהבה זה גם שקר? אהבה, שנאה. נכון, כן. באופן יחסי, זה שקר יחסי. כי באופן אובייקטיבי, אין תנאים, אתה לא יודע כלום. אז איך אתה יכול לאהוב מישהו אם אתה לא יודע שהוא פה? דוגמה. עכשיו, אתה אפילו לא יודע מה אתה רוצה. אז איך אתה יכול, למה אתה אוהב מישהו? כי אתה אומר לך את רצונך, אבל אתה אפילו לא יודע מה אתה רוצה. אז אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, אתה יכול לאהוב אותו. אולי הוא סנגד רצונך. עכשיו תסתכלו, תראו. אם מישהו אומר, אני רוצה שאהבו אותי בלי תנאים, הוא דופק את עצמו. כי צריך להגיד למישהו, אם זה בלי תנאים, אז למה דווקא אותך? כאילו, הבקשה הזאת שמישהו מבקש, אני רוצה שאהבו אותי בלי תנאים. אבל אם זה בלי תנאים, אז למה דווקא אותך? בלי תנאים אפשר לאהוב כל אחד. עכשיו, מה זה הבלי תנאים? אז הבלי תנאים, כאילו, אומר, גם שאני אעשה לך רע, תאהב אותי. אוקיי, עכשיו יש פה כמה בעיות בבקשה הזאת. קודם כל, אז למה דווקא אותך? אני לא משאהבו אותך בלי תנאים. אפשר לאהוב כל אחד בלי תנאים. מה, את באמת רוצה שאהב אותך בלי תנאים? שלא משנה מה תגידי לי, שאני אבטל את רצוני למענך? אז למה שאני רוצה דווקא אותך? אז למה דווקא אותך? עכשיו, יש טענה שאומרת, כי אני אמא של הילדים שלך, נגיד, דוגמה. נגיד, אתה אומר נכון. אבל את חושבת שזה, את חושבת שבגלל שאת אמא של הילדים שלי, אז לא משנה מה את אומרת לי, צריך לאהוב אותך? כן, כי אני אמא של הילדים שלך. אוקיי, עכשיו, את אומרת, אוקיי, מקובל עליי הסטנדרט הזה, אבל את גם צריכה לקיים אותו, אני אבא של הילדים שלך. אז אולי את אוהבי אותי עד בלי תנאים. אבל למה שאני אוהב אותך בלי תנאים? תראה איך אתה מתנהג, נכון, אבל אני אבא של הילדים שלך, נכון? בקיצור, הקטע של לבקש שמישהו תאהב אותי בלי תנאים זה מטופש. אתה יכול לבקש, לבקש זה נחמד, אבל בפועל אתה יכול להמשיך לבקש. כי אתה אומר למישהו תאהב אותי בלי תנאים, אבל אתה אוהב אותו בלי תנאים. עכשיו, אם אתה תאהב מישהו בלי תנאים, אתה כבר לא תצטרך שהוא יאהב אותך בלי תנאים. כי אם אתה אוהב אותו בלי תנאים, במילה ישרה מושלמת. אז מה, אז כאילו, מה אתה צריך? מה יש לך לבקש ממנו נוסף? אתה לא יכול להגיד למישהו, לא, אני אוהב אותך בלי תנאים, אני מבקש שתשתנה למעני. אם זה בלי תנאים, נגמר. עכשיו, כל המשחק של הזוגיות זה בתוך התנאים. עכשיו, אם אתה לא אוהב מישהו בלי תנאים, למה אתה מבקש שהוא יאהב אותך בלי תנאים? איזה סיבה? עכשיו, כשמישהו אומר לך, נגיד, תאהבי אותי בלי תנאים, או נגיד, תשתני. ההפך של זה, זה תאהב אותי בלי תנאים. עכשיו, זה סוג של מאבק, כי מצד אחד, את רוצה שהוא יאהב אותך בלי תנאים. מצד שני, אם הוא יאהב אותך בלי תנאים בכלל, אז למה שהוא יהיה איתך? יכול לצאת עם כל מישהי ולא אוהב אותה בלי תנאים. לכן יש פה סוג של משחק. עכשיו, למה הוא איתך? בגלל תנאים. עכשיו, למה את איתו? כי מבית מסוים, עכשיו, למה את איתו ולא עם מישהו אחר? כי מבית מסוים, הוא גורם לך להרגיש שהוא אוהב אותך בלי תנאים. כאילו, את איתו, כי הוא נותן לך את האשליה, כי בכל האנשים בעולם הוא נותן לך את האשליה הכי טובה שהוא אוהב אותך בלי תנאים. עכשיו, אבל אם אתה תגידי, לא, אני רוצה שהוא אוהב אותי בלי תנאים באמת. מה בלי תנאים באמת? איך הוא יכול לאהוב אותך בלי תנאים באמת? למה שהוא אוהב אותך? הוא יכול לאהוב את כל דבר, הוא יכול לאהוב כל דבר בלי תנאים באמת? למה אותך דווקא? עכשיו, אז ברגע, אז יש פה סוג של מאבק כזה, של מאבק מוחות. שאם, נגיד, הוא אומר לך תשתני, אז בעצם, את אומרת, רגע, אז הוא לא אוהב אותי בלי תנאים. נכון? אבל מצד שני, הוא לא יכול לאהוב אותך בלי תנאים, עכשיו, למה את איתו? עכשיו, בקיצור, את כל הרצונות, את מצד אחד את רוצה שאוהב אותך בלי שום תנאים. מצד שני, אוהב ואבוי לך אם אוהב אותך בלי שום תנאים, כי בלי שום תנאים הוא מהר מאוד גם מסתכל על אחרות כי אוהב אותך בלי תנאים. לכן, מצד אחד את אומרת לו, לא, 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 תאהב אותי עם תנאים, כן, מה אתה רוצה?
אני, כדאי לך להשתנות למענו. למה כדאי לך להשתנות למענו? כי ככה את בעצם גורמת לו לא בטח עם תנאים, ואז יש סיכוי שהוא לא יסתכל על אחרות, כי הוא לא בטח בגלל התנאים שיש בך ולא באחרות. זאת אומרת, אבל מה גורם לו לרצות דווקא אותך? שיש לו רצונות מסוימים שרק את ממלאת אותם. אז אם הוא אומר לך, אני רוצה שתשני משהו, יש לך אינטרס לשנות, כי אז זה יקשר אותו אלייך, כי רק את ממלאת את הרצון שלו. אבל אם תגידי לו, מה אכפת לך שאתה רוצה את זה? תואר אותי בלי תנאים, אז הוא יגידו, כן, לא רוצה את זה, לא רוצה את זה, לא רוצה את זה, לא רוצה, לא רוצה את זה, ובסוף לא רוצה גם אותך, אפשר לקחת מישהי אחרת. זאת אומרת, בבית מסוים יש לך אינטרס שאוהב אותך עם תנאים, כי ככה הוא יישאר איתך ולא מישהי אחרת. בבית מסוים יש לך אינטרס שאוהב אותך בלי תנאים, כי ככה תרגישי שאת מושלמת איך שאת, ולא מתאים לך תנאים. וזה מאבק, עכשיו, בבית מסוים הוא היה רוצה לאהוב אותך בלי תנאים. למה הוא איתך ולא מישהי אחרת? כי הוא מרגיש ביחס אלייך שאותך הוא הכי אוהב בלי תנאים. עכשיו, הוא מאוד היה שמח שזה יהיה בלי תנאים, אבל מצד שני, אם זה יהיה בלי תנאים בכלל, הוא גם לא יכול להרגיש שהוא אוהב אותך. כי אם הוא, אם הוא באמת יגיע למצב שהוא אוהב אותך בלי תנאים בכלל, שלא משנה מה תעשי, הוא אוהב אותך, באותו רגע הוא כבר לא אוהב אותך יותר. הוא אוהב את כל העולם, אז את נעלמת, אין שום משמעות לך. את לא יותר טובה מכל מישהי אחרת ובכל משהו אחר. ולכן, הוא אוהב אותך. עכשיו, כדי להרגיש שהוא אוהב אותך בלי תנאים, הוא צריך להתנות תנאים. הוא אומר, אני אוהב אותה בתנאי זה וזה, ואז אני אשקר את עצמי ואני אגיד שאני אוהב אותה בלי תנאים. למה? כי בגלל שאת מאוד דומה למה שהוא רוצה, לכן זה נותן לו תחושה כאילו הוא אוהב אותך בלי תנאים. בקיצור, יש פה המון מניפולציות עכשיו, אבל אם מישהו אומר, לא, אני רוצה שזה באמת יהיה בלי תנאים, באמת בלי תנאים, אין זוגיות. אם מישהו אומר, אני רוצה באמת שהוא אוהב אותי באופן מוחלט, אין, זה אין אפשרות כזאת. מה עם הטענה שאני אוהב אותך יותר, או עשיתי למענך יותר מאשר את עשית למען? השאלה, באיזה הקשר הטענה הזאת נאמרת? אפשר לכל מיני נושאים. אז מה זאת אומרת, מה לגבי הטענה הזאת? אני מילאתי את רצונך. זה שמישהו אומר, אני עשיתי יותר. וזה וזה וזה. זה מבטא שאני אוהב, וגם באופן, בעולם היחסי, אני אוהב אותך יותר. זאת אומרת, אתה שרק... נכון, אוקיי. בן אדם אומר, תראה, אני התאמצתי למענך ככה, ואתה התאמצת פחות, אני אוהב יותר. עכשיו, מה האמת? מה האמת? שהאהבה היא לא תלויה בכמות, היא לא כמשהו כמותי. דוגמה, יכול להיות נגיד מישהי, אתה יוצא עם מישהי נגיד, דוגמה, מישהו יוצא עם מישהי, אתן לך דוגמה אחרת, נגיד ילד שקונה לך מתנה, נגיד נתת לו דמי כיס, הוא קנה לך מתנה, ב-50% מהסכום שיש לו, שזה נגיד 100 שקל, יש לו 200, הוא קנה לך סכום מתנה ב-100. אתה לעומת זאת קנית לו מתנה ב-1000, מי אוהב יותר את מי, הוא אוהב אותך או אתה אוהב אותו? יכול להגיד, כן, אתה לא עבדת על הכסף, הילד, הילד, אתה לא עבדת על הכסף, אתה קניתי לי מתנה רק 100 שקל, אני עבדתי על הכסף, קניתי לך מתנה ב-1000. כן, אבל אתה יש לך עוד מיליון בצד, הוא זה שמביא לך חצי מהכסף שלו. לכן, הטענה שאומרת מי נתן יותר, זה טענה מטופשת. בית מסוים, זה טענה נכונה, אני נתתי יותר. בבית שני, אבל לך היה קל יותר לתת את זה. זה השאלה גם כמה קשה, כמה התמודדות הייתה. אתה יכול להגיד, נכון שאתה נתת יותר, אבל מה שאני נתתי, הייתי צריך יותר להתמודד עם קשיים כדי לתת את זה. ואם היא טענה בן זוג או אבן זוג שזה היה קשה, למרות שהיה קשה... מזמר, אומרים נכון, אני מאוד מעריך את זה שנתת, לא מנמיכים, נכון, אני מאוד מעריך את זה שנתת, מאוד זה וזה, אבל... אבל צריך גם להעריך את הצד השני, עכשיו, ואז היא תגיד כן, אבל אתה לא מוכן לתת לי... תקשיבי, משהו עקרוני. אם את תרצי באופן מוחלט, זה לא שאני הבעייתי פה, גם אם הביאו לך... את משה רבנו הוא לא ימצא לכם בערך, לא משנה מי, מי שלהביאו לך לא ימצא לכם. אם את רוצה מוחלט, אין מוחלט בעולם. אם את תתעקשי להגיד, לא, אני רוצה שזה יהיה באופן מוחלט, הוכחה חותכת. אין הוכחה חותכת, כל מה שלא יעשו למענך, למרות שאת אומרת, לא, לא, אבל זה ייתן לי את זה, הנה, הנה, זה, זה הוכחה חותכת שלי. עכשיו, מישהו טיפש, אומר, כן, זה יעשה אותי מאושר. מישהו חכם יודע שלא משנה מה ייתנו לך, את השבועיים אחר כך אתה זה. אתה תעשה מניפולציה אחרת, אתה יכול לעשות טריק. מה יוכיח לך שאני אוהב אותך בלי תנאים? X. עכשיו, אם אני נותן לך את ה-X הזה, את אוהבת אותי בלי שום תנאים יותר? זה את לא מתנה לי שום תנאי, את אוהבת אותי בכל מקרה. תשובה לא. יפה, כי אם הבנת לך, כן, גם היא לא יכולה לעמוד בזה, אין בעיה. מה יוכיח לך שאני אוהב אותך בלי תנאים? X. אני נותן לך את זה אבל בתנאי אחד. עכשיו, מתחייבת לי שאחר כך את לא באה לה בשום תלונה בעולם, על שום נושא בדבר, כי את אוהבת אותי בלי תנאים. אני מקיים את זה. אבל את יותר לא מתנה לי שום תנאי בעולם. אם אני אגיד לך, לא, מה אתה חושב? שאם ניתן לי את זה, אני אוהב אותך בלי תנאים, אתה רואה ששום דבר לא מספק אותך.
אז מה את רוצה? אז גם אם אני אתן לך את זה, את עדיין תתלונני. מה, עוד לא הבנת את זה? זה בדיוק כמו בן אמר, כן, ואם אני אשיג את הבית ההוא, באמת לא תרצה יותר כלום. ואין תרצה, אז מה אתה כל כך רוצה את הבית ההוא? מה הוא ייתן לך? לא, אבל הבית הזה עשה לי מאוד טוב. למשך שבועיים. ועוד שבועיים אתה תתלונן שהבית קטן לך או גדול לך מדי. תתלונן על משהו.